212, שם זה גבעת נשר. אחריות על הניקיון של הכביש הזה היא על חברת נתיבי ישראל, אבל הם לא מנקים. פניתי אפילו למנכ"ל שלהם, תלונות במוקד. היא התקשרה למישהו, אמרה שהם לא יעשו את מה שאני רוצה. הם מנקים פה פעם במספר חודשים וגם לא עושים טוב. הם לא מוכנים לנקות. כל ההשפעה הזאת הייתה בצידי הדרך. אספתי את הבקבוקים. גיליתי שאם אני שמה את זה באמצע הכביש, אז הם מפנים. לצד הכביש זה לא מעניין אותם. לחלוטין לא מעניין אותם. אבל התדמית שלהם העיקר, שהם סללו פה את הכביש, חסמו לנו כמה פעמים את הגישה אל גבעת נשר. רואים? יש עוד מלא השפעה בצד הדרך. מלא. גם בצד השני יש. לא מנקים שום דבר. כלום. לא אכפת להם בכלל. איך הם אמרו לי פעם, מה את רוצה? את רוצה שינקו בין הקיצים? יש שם קוצים, הם אמרו. הנה, תראו עם מה אני אוספת. יש לי כזה מוט, אתם רואים? שקיבלתי דרך אגב ממחלקת התברואה בעיריית נשר. עוזר לי להגיע, ובכלל, יש ראות מאוד טובה. כל מלא. אתמול שמתי להם למטה קצת, מה שאספתי מהצדדים, והם פינו את זה. מקווה שגם זה יעזור להם לפנות. יש כאן מלא לאורחים, גם מהצד השני. עבור בזירות את הכביש. מאוד בקבוק. מחויבים 3 מטר מהכביש לעשות. אספתי, כמו שאמרתי, שקית מלאה. תראו כמה יפה פה. והנה ההשפעה של זה, הנה קיפודן. תראו כמה יפה הקיפודן. לא מנקים. גם עכשיו יש מלא קוצים, אבל כל הזמן יש פה השפעה בחלקה הזאת. רואים? יש פה פחית. כן, מלא. הם לא מנקים פה בכלל, זה לא מעניין אותם. מי זורק? עוברי הדרך, המכוניות שנוסעות, אנשים רעים, שותים כוס קפה, תח, זורקים דרך החלון. בקבוקי זכוכית, בירה, הכל, הם זורקים דרך החלון. בכלל לא אכפת להם. אנשים רעים, אנשי אשפה אני קוראת להם. לכן אני אמרתי להם בנתיבי ישראל שהם צריכים לנקות פה בתדירות יותר גדולה. זה כביש דרך נופית, הנה. דרך נופית. הנה, כאן מתחילה האחריות שלהם. בדיוק במקום הזה. במקום הזה. עד כאן עיריית נשר מנקה. וכשאני פונה לעיריית נשר לנקות, אז הם פותחים פנייה והם מנקים. אבל נתיבי ישראל יש להם כללים. טוב, אז מצאתי כלל חדש. איך לטפל בחברה שלא מעניין אותה שום דבר.